Biz yakındaydık ya polisler. Hemen bize lazer tuttu. Sen görmedin yani. יאללה, עופי פה. יאללה, עופי פה. שלום, יאללה, למעלה. יאללה, חבר'ה, לפנות. גם אתם, מתקדם. בית, יאללה, בית. אין משפחה, או למעלה או למטה, יאללה. איפה? בתוך העתיקה, קדימה. זה בו טוב. יאללה. 62 שואל אחד. יופי. לא, למען, פנים. וואסל, לסגור, שלא יצאו אלינו.